טוב, בואו נראה את אוניקס, ניסיון נוסף על העגול. אוניקס ניסיון נוסף על העגול, נראה מה יקרה. תעשה את זה, השאלה מתי. שוק מושך, השוק בהתחלה של תיקון, אז היא תעשה את זה עוד רגע, אני מאמין. אוניקס, הנה אוניקס יוצאת לדרך. בואו נראה אם היא תעבוד נכון. עושה רושם שלא. עושה רושם שלא. אוניקס נורא בעייתית. זהירות עם אוניקס. אוניקס בכניסה, פורקים הכל החוצה. אוניקס עולה, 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 יפה. בואו נראה, באזור ה-20, תרשמו לי מי נכנס. אני פחות או יותר יודע, ב-20 יש לנו רמה. להוציא פה חלק, להוציא פה חלק חבר'ה, להוציא פה חלק. אוקיי, יופי. החלק הבא שלנו יהיה יותר יפה, לקראת החצי עגול. אנחנו כבר 40 סנט בכסף. זהירות. להכין עוד חלק ליציאה, להכין עוד חלק ליציאה. היא הולכת לדפוק לנו דרופ למטה, להוציא פה חלק. יפה מאוד, הנה היא דופקת לנו דרופ. כל הכבוד למי שהוציא. עכשיו, את החצי שיש לנו, אנחנו ממתינים עד הכניסה כרגע. אני רוצה לראות אותה שוברת את החצי עגול בסערה. בואו נראה. יופי של טרייד מבית ניסה, היוצר הכוונה שלנו. 98? מה זה? לא, כניסה זה, כן, זה 98 לכל היותר, אני לא... כי חבל על 0 דיוק. בסדר, אני, כן. יופי, יופי, אוניקס. עוד טרייד נפלא, חבר'ה, עוד טרייד נפלא למי שפרק בזמן ועבד נכון. אנחנו 40 סנט בכסף, 44, ואנחנו רצים כלפי מעלה, רצים. אוניקס תעשה לנו איזו הבלחה קטנה על החצי עגול, ומשם אני מקווה שהיא תמריא לכיוון הדולר. אולי יותר, מי יודע. אז חוץ מאיתנו, מי שמדבר בחדר, מי עוד בפנים? בואו ספרו לי, יש לנו זמן. ערן, אלוף, ערן. כן, תפסת אותה קצת מאוחר, אבל בסדר, אני מקווה שפרקת איפה שאמרתי לך. הסטופ שלך הוא יפה. הסטופ שלך הוא יפה. תדע לך שיכול להיות ש-0.4 בדווד היה יותר טוב מלקחת 0 ולחכות לה לכיוון ה-90 עם דיסק. יכול להיות מאוד. אבל בסדר גמור. בסדר גמור, מעל החצי אנחנו נמשיך להמריא. אני מאוד מאמין שהמניה הזו הולכת לתת לנו דולר פלוס, חבר'ה. בואו נראה. הייתה פה פריצה יפהפייה. הבעיה שלי עם הפריצה היפהפייה הזו, הבעיה עם הפריצה היפה הזו זה שימו לב לווליומים, הווליומים יורדים בפריצה. יש לי בעיה עם זה. יש לי בעיה גדולה עם זה. כן, כי זה מתישהו ייתן למטה לכיוון כן. ה-61 עוד פעם לדעתי. יש לי בעיה עם זה. לא יודע אם לא עדיף אולי לצאת קצת. אני לא יודע, אבל זה מציק לי. אנחנו נמתין. אני אתן לה את הזמן כרגע. מהסיבה הפשוטה שאני מאמין שהמניה יודעת לעשות מהלכים טובים. היא מניית מומנטום חזקה מאוד היום. המשחק שלה סביב המספרים האלה הוא יפה. לא, ערן, אני לא מאמין בזה עדיין. קודם כל שהיא תזלזל בחצי עגול ותספור את 3 והיא תעשה את זה 3. 2, 1, בום. כן, הנה הבום, הנה היא זלזלה בחצי עגול. בואו נראה אותה תוקפת את החצי עגול, אני כבר אגיד לכם. תכין את האצבע לעוד רבע, אני רוצה לראות איך היא תתנהג עם החצי עגול. הנה היא מתקרבת לחצי עגול. תסתכל איזה יופי. תתכוננו להוציא פה את הרבע הנוסף. בואו נראה איך היא מזלזלת בחצי עגול. 3, 2, 1 והיא תעשה את זה. יפה מאוד. אפשר לקחת פה עוד רבע, תהיו מוכנים. אם היא חוזרת לחצי עגול, קחו עוד רבע. קחו פה עוד רבע. קחו עוד רבע.
גם דוד הקטן? דוד, מה יש לו דוד? אה. יאללה, להוציא פה רבע, חבר'ה. אז למה? אבל איך? להישאר עם הרבע האחרון. את הרבע האחרון אני משאיר לכם פה עד ה-63.00. אופטימי? בואו נראה. הכי מטורפת. טוב, אוניקס אני, כמו שאמרתי, אני רוצה אותה באזור ה-63.00 היום, ואני לא סתם אמרתי את זה, אני ממש לא סתם. בואו תספרו לי מי נכנס לאוניקס כניסה נוספת, עם סנט אחד של סטופ. דוד הקטן שם קצת. דוד הקטן קצת. דוד, היא הולכת לרדת. תהיה זהיר. אאוט. בסדר, לא, יפה, בסדר גמור. אנחנו נעשה עוד ניסיון, כי היא לא בנתה לי פשוט, בגלל זה, זו הסיבה היחידה. לא בנתה, אני ממתין. Don't worry, don't worry. מקסימום יוצאים בסטופ. כן, כן, כן. הנה היא רצה, יפה, יפה, יפה אוניקס. יפה אוניקס. תשמע, היא טסה. האם אוניקס תגיע לנקודה שלי? שאני רציתי לקחת אותה, 63.00. אוניקס תעשה את זה. כן, זה לא תנועה של שוק, חבר'ה. אחרי שאוניקס תבנה פה עוד משהו, בהחלט יהיה פה מקום נוסף לכניסה. זה לא תנועת שוק. אוניקס תעשה לנו פה מהלך מגניב כלפי מעלה. זו דעתי. אני רוצה לראות אותה בונה משהו באזור ה-80, 81, 82. קצת מזלזלת בי כבר ב-90. כן, ראיתי את זה. בסדר, תשמע. אוניקס בינתיים רק $1.70 עשתה. רק $1.70, היא צריכה לעשות את $2. זוכרים מה אמרתי לכם על אוניקס, ONXX? 63.00, אנחנו נכנסנו ב-61. אמרתי $2, לקחנו עליה די הרבה. כרגע היא נמצאת ב-62.70 בערך. עוד 30 סנט ליעד שלי, $2. חבר'ה, אתם תלמדו לקחת טריידינג כשאומרים לכם, נו. עוד 30 סנט ליעד, זה הכל. מה זה בשבילה? מניה שעשתה כבר $1.70, בחייכם. טוב, מי שרוצה לרכב על השור הזוהם עוד פעם, אוניקס מעל ה-70. אוניקס מעל ה-70 זה הולך לקרות אותו. חבר'ה, אוניקס, ONXX, מעל ה-70, המשך מהלך ליעד שלי, שהוא 63.00. זאת אומרת 30 סנט. הנה זה בא. מי לקח? מי לקח? אי אפשר לקחת. היה אפשר לקחת, היה פה הרבה אפשר לקחת. סתכלו, סתכלו, סתכלו על אוניקס, סתכלו על אוניקס. סתכלו על אוניקס ותלמדו. יא ורדי, יא ורדי, איזה טרייד. איזה טרייד. טוב. עברה את היעד שלי, אוניקס. 40% חבר'ה, 41% יאללה, שורטים באוניקס. איזה שורטים, איזה שורטים.